מה קורה? אחרי חופשה ארוכה שדור ואני לקחנו לעצמנו, אנחנו חוזרים לערוץ והתחלנו לצלם על טים פורטרס עכשיו. אנחנו פותחים ב-1v1 יפה. הנה, קבל. מה זה הבועה הזאת? איזה תיקו. פוצצתי את עצמי. טוב, יאללה. וואי, אני לא מכיר את המפה הזאת, בחיים לא הייתי פה. זה אחלה מפה. אני יודע, וואי, אני רגיל למפה אחרת שאני כל הזמן משחק. בואו, ובואו, קיוטסט. אנחנו לא עושים את הקונטרול פוינט, אבל... זה רק אני או שאי אפשר לקפוץ פה? מה זה אי אפשר לקפוץ? רגע חשבתי שזה במקלדת. פאק, אוי לא. פאק, אתה מחסל אותי. אתה יוצא להם סנייפר, טוב, נמאס לי. אתה איך להתכנס, טוב, אני תקוע באמצע כזה מחרק, אתה מזכיר לי את מיינקראפט. איזה אדשוט. הופה, עכשיו גם אתה בא עם סנייפר. אני לוקח את הקשת מהרצפה. איזה חורה. בבקשה תבוא עם פיירו. רק לא עם איזי. מה עם פיירו? עד הספיי! אתה היה ריסולבר, אני... לך! די. אבל הוא פוגע בך! לקח את הגביע. אני מפעיל את לא הסאפר יודעת שלי. לקחת ספייסי, אנחנו רק אחד על אחד. טוב, אני לא, בוא עליי, אני אנסה להרוג אותך. יש לי בשבילך מתנה. תחש מה? לא רוצה לדעת. רק לספאונקיל, רק לספאונקיל. סוג של. איפה אתה? לא. הייתי חייב להישאר עם הסנייפר, הייתי עושה לך ספאונקיל על הסנייפר. אתה היית צריך לכוון על אותו מקום ממנו אני אצא, ואז כזה בום. כן. אתה יודע מה אני הכי אוהב בבזוקה? זה יורה על הרצפה וזה פוגע בו. כן, שזה משהו מעצבן בבזוקה. אני רואה שיש כדור יור הד. מוזר. טים פורטרס זה אחד ממשחקי היריות הכי מצחיקים שלי. אני מלוכלך על מלוכלכות. כאילו אתה כזה לך נוסקופ. טוב, אני קצת מניאק לי עכשיו. איפה אתה? לא אומר. עוד מישהו נכנס. טוב, אני לא לוקח חיים, כי אני לא מניאק מדי. עוד מישהו נכנס לפה, זה לא כוחות, הוא איתי. שיהיה. יאללה, שניכם עליי. עכשיו זה יהיה כוחות. סבב באמצע טיזי נבי ועוד מישהו נכנס. מה הפסדנו? מה? רגע, לא הבנתי, הנאמבה זה תפס את כל הקונטרול פוינט. לא! זה לא נתפסתי אף פעם, זה היה ממני. יש. חכה, עכשיו הוא לוקח נתעלם. מה הנאמבה זה רוצה לחיים שלנו? לא יודע, סתם מצטרף כמו איזה משועמם. טוב, לא. נאב. גוי. מדיק. הוא רושם לי לקחת מדיק.
אל תעשה לו. תhank you! הוא מדיק! מה? הופה! אתה הזמנת אותי, עכשיו אני לוקח קיט אחר. לא, אתה לוקח עכשיו אבי, אתה עושה לי דווקא. איזה אבי? מקודם אני אבי. סנייפר, בסדר? Where is you? עכשיו שזה נפתח. אני הולך כזה עם הבום מוכן. רק לך מחכה. הופה, בום. אוי לא! איזה מדיק מטומטם. לא יכול לרמת את המשחק, לא יפה, מדיק מסריח. עם עצת אני יכול גם להוריד אותך, אתה יודע. בוא, קצת מבמבר אותי. מה קרה למדיק הנחמד שלך? הוא אומר לי לקחת מדיק, לי. תעלה ממנו. נראה לו? תקעתי לו עצות. איזה הפסדנו? איפה אתה? לך. בוא, בבקשה להרוג אותך. תודה. נו. יאללה. יד. יו. הנה. נגיע לו. שנה וזה לא יכתוב. Keep out. עוד 40 שניות אני צריך. יש! הוא לוקח לי מדיק. נינס, לקח את זה. מדיק נגד איש, מי ינצח? אוי לי. אני בבטן האקסיסים מעיף כאן כולכם לטיסי נביא. מה הוא כותב לי שרה? מה זה? יש לי נשאר לך שאלה. אני רושם לו go away. שם שלו go away. אוקיי, יאללה בלגן. לא הבנתי, אפשר לתת עכשיו כאילו תעשה לי היל. יש לי תמונה של ילד סקסי כזה, עם עיניים אדומות. אתה יודע למה זה לא עובד? למה זה לא נפתח השער? מוזר. הנה אתה, תחמו. לך. טוב, הוא נעלם, אז יאללה, בוא, אני מחליף קיט. אתה לוקח לי מדיק. כי עכשיו אני בא אליך עם קיט שמדיק לא יכול לעצור. אם אתה בא אליי... לא תדע. אתה המדיק ענה והתוכנה נמצאת שם. שיט, המדיקה... די, למה הוא הוא הורס את המשחק. אנחנו מנצחים אותך. כן, אני בא אליך עם קיט שמדיק לא יכול לעצור. איזה? לא אומר. אני בא אליך מבמבר אותך סתם. אל תדאג, הוא לא אז. אוי, לא. לא! לך! איך זה פתח לך את הסוף? מדיק! ייי! Thank you. הופה! תגיד, זה מחכה לי מחוץ לשער עם הערוכים הזה ככה? אני מחכה להדשוט. הוא לראות אותך. אני אזוז לך. יאללה, אני אראה אותך אז. פתאום, אני אראה אותך. אתה פגז מהרובה שלך את זה. תגיד לי כאילו. נער מגיע עם ויירו.
יש לו את המדיק הזה. הוא בא אליי עם מדיק. די, יאללה. מה אתה לקונטרול פוינט? זה רק הורס את המשחק. למה הוא הצטרף לפה? אז תאמר לו שילך, תכף את השם שלו וגוי. לא, אבל זה לא נותן לי לעשות רווח. אז זה בלי רווח. זה נמאס לי, אני יודע לתפוס קונטרול פוינט. איפה אתה? דימומן! יש כאן איזה מדיק? זה לא דימומן, זה רובה מטומטם שיש לו. שונא מדיק. טוב, אתם מנצחים את המשחק. כבר חשוב שתי ראונדים נסיים? כבר חשוב שתי ראונדים נסיים? יאללה. אנחנו משפילים אותך. זהו, נמאס לי לקח איבי, נמאס לי, איבי. המדיק איתי. בוא. לא, זה אתה והוא עליי. הוא התאבד. נו, מה הוא מסתעף עכשיו אליי? הוא יודע שאני מפרפר אותו. שונא לי דווי שאופרי לי באמצע סרטון. אני מחכה לך פה בדלת. איזה דלת? לא מחכה. יודע בזה זה. מדיק. אומר לי לקחת מדיק. תראו שדף. בוא נרשום לו. נו. יש כמה דלתות, איך אתה יכול לחכות לי בפיירו שלך? מאיפה אתה יודע שאני פיירו? אולי אני לא. זהו, אז יש לך מזל. לך. לא עוקב אחריך, איך אני? איפה אתה? לא לוקח מדיק, מה הבעיה שלך? לא. הנה המדיק הזה. די הוא תראה מדיק בפיירו. אתה משתלט לנו על נקודה. איזה פחדן מדיק הבן אדם הזה? כן. היא לא קטנה ושתי צמות. הוא רושם לי מדיק, הוא עושה לי ספא מדיק. הוא רושם לי מדיק. תקרא לו פאקי וזהו. ראיתי את חדו. עדה. פיירו! לך! יש! אמרתי לך. ריספאון. הוא הורס את המשחק עם הקונטרול פוינט שלו. חמם, הוא בא עם רוקט לאנג'ר. לך! עם מלא ויש לו. איזה יש לו? אחד טובים. נראה לי חרשן. כן, זהו, אני קורא את הקונטרול פוינט. פאק, איזה רוקט לאנג'ר. לך! זהו. נראה לי, אני בא עם פיירו, שורף לכם את ה... יש לך מזל שיש לי את הרבה לייזר, איך קוראים את זה לפיירו? למה רשמתי מדיק? לך. תוכל לראות בסרטון הייתי ברג מקודם. בוא נראה איזה רובה גרוע יש לך. זה אותו רובה כמו שלי, לא? מה אתה לוקח לי את הרובה? יש לי שתי לאביורים שלא חלק מהדיפולט. בונה! אתה פיירו אתה רוצה? אתה לא נשרף. אתה די טוב בפיירו. אתה די טוב בפיירו. כאילו, אני עושה עם זה סטרפים. מעדיק מהמאינקראפט. יש. בוא, גם
גם אני עכשיו בא אליך עם זה. הוא בא אליך עם איזה מים. נע, בחורה. פשוט בחורה. בחורה. אתה יודע מה הוא עשה עכשיו? מה יש לו? כמו המהלך שלנו, הוא לחץ G, הרים את הרובה, צחק כמו מטורף. הרגתי. וקיבלתי את החיים. אתה מבמבר אותו. איפה אתה? אני הורג על עוגות ענקיות. אני הורג על עוגות על הרצפה. איפה אתה? אני מחפש אותך. בוא, הנה. תשמע סרקילים, לא רוצה, אני אעשה. לא, זה לא בדיוק. לך. איזה ענב הזה לקח איבי. אני לקחתי איבי. יואו. אני עכשיו עשיתי לך דווקא. זה דווקא. יש לך מנה של עכשיו זה. אתה בא אליי גם עם איבייה, רוצה קרב איבי? איזה איבי? מי שם על איבי? בוא. עכשיו אתה בא אליי עם פיירו. לא מבין. בוא, אני מחכה לך פה. עושים. די, הבחורה הזאת עדיין בפיירו שלך. או שאני נוג, טוב, אני לא הכי... איך אני אגדיר את עצמי? לא יודע. לא מזמן, התחלתי לשחק במשחק הזה רק לפני איזה שבוע. אני שונא בחורות. אתה לא מבין מה הוא עושה עם הרובה שלו. הוא פשוט מרים אותו למעלה כמו זה. הגיע לו. אני לא זז. אני פשוט יורה. איך אתה לא מת? תמות. תראה. זה פשוט טוב להפליץ כדורים מהתחת. אני מחבק את הרובה שלי. עכשיו אני זז, רק אני לא. מה עשיתי אותך 115 HP? מברבר אותך, סתם. יש כבר... אני 26 קילים, אתה 10. את הפיירו הזה. זהו, גמרתי להתכונן. לקח לי איזה 40 דקות בערך. אל תדאג, רציתי להשתק. טוב, דור, איך לסיים? אז בואו נעבור לטאטי ונסיים. תודה שאני לעזוב. אז כאן היינו דור ותומר מזה. אז מקווה שאהבתם. ספר. אז יאללה ביי.